עוף שחום, אפוי בתנור עם ירקות ותבלינים, עוף קל הכנה, רק תכינו את האורז ליד או התוספת שאתם אוהבים. למשרה אני לוקחת שמן זית ואני שמה כ-5-6 כפות. פפריקה מאושנת, אפשר גם פפריקה מתוקה למישן, אני שמה כפית. מי שרוצה שן שום קטושה יכול להוסיף, זה יוסיף טעם טוב. מלח, מלח אני שמה משהו כמו חצי כפית של מלח, ופלפל שחור או גרוס או מה שיש בבית, קורט. את כל זה אני מערבבת. עכשיו אני הכנתי מראש ירקות חתוכים, אז ככה, יש לי בטטה אחד גדולה חתוכה לקוביות, הכל קוביות גסות. יש לי בצל אחד חתוך גם לקוביות גסות, פלפל אדום 2 חתוכים לקוביות גסות, חציל אחד גם חתוך, תפוחי אדמה גם 2 תפוחי אדמה. אתם יכולים להוסיף ירקות שאתם אוהבים. אני לוקחת תבנית אפייה ואת כל הירקות אני שמה פנימה. עכשיו מה שאני עושה, אני לוקחת מהרוטב שהכנתי ואני מטפטפת כמו משהו כמו 3-4 כפות. בצורה הזו יש לי כאן ענף של רוזמרין, גם תימין יכול להתאים. אני מפזרת אותו. עכשיו מה שאני עושה, אני פשוט מערבבת אותו, את כל התערובת ביחד. שכל הירקות יקבלו את הטעמים ואת השמן. המלח כמובן. אם יש לכם תבנית יותר גדולה, רצוי בתנור יותר גדול עם תבנית יותר גדולה, זה תמיד עדיף. זהו, הירקות שלי כרגע מוכנים. עכשיו אני ניקיתי קריים. יש לי כאן כ-4 קריים, אני חושבת שהנתח הזה נשאר תמיד עסיסי, אז ככה אני מניחה אותו, מסדרת יפה בתבנית אפייה. ואת הרוטב שהכנו קודם, מה שנשאר לי אני פשוט מטפטפת על. ואני מעשה את הרוטב לתוך
העוף. עכשיו יש לי כאן את עוד ענף של רוזמרין, אני פשוט ככה מפוזרת מעל, הוא נותן טעם טוב. זהו, אפייה בחום גבוה של 180 מעלות, משהו כמו שעה. עכשיו במהלך האפייה, כשקיבל החלק העליון של האור צבע יפה, משהו כמו אחרי חצי שעה, אם לפני זה הוא קיבל צבע, אז כמובן להפוך לצד השני לקבלת צבע, ומשהו כמו שעת אפייה. עכשיו, אם במהלך האפייה העוף מתחיל להיחרך ולקבל צבע לא יפה, פשוט לחסות עם נייר כסף ולהמשיך לאפות את זה משהו כמו שעה. עכשיו, בדיקה זה כמובן להכניס מזלג ולראות שהמזלג נכנס בקלות פנים העוף, ואז ככה אנחנו יודעים שהעוף מוכן ולא נע. זהו, ויש לכם כדרת ירקות מאוד טעימה. אפשר להוציא קצת החוצה את הירקות שיראו אותם, או כשהופכים אז גם ניתן להוציא החוצה אחרי שהעוף קיבל צבע יפה, ככה שזה לא יחסה את הירקות, לא יחסו את העוף, שיתנו לו בתנור מעבר לצבע יפה. זהו, ויהיה לכם מנה טעימה בקלי קלות. העוף, לאחר שהפכתי אותו לצד השני שיקבל צבע, הנה הוא רך, נכנס המזלג בקלות לתוך העוף עצמו, סימן שזה מוכן. אני הופכת. עכשיו אני רוצה גם שהירקות יקבלו לי קצת צבע. אז מה שאני עושה פשוט ככה, רבע שעה האחרונה אני מפזרת את הירקות מעל, זהו, אני מחזירה לתנור משהו כמו רבע שעה, העוף הוא מוכן, אז רק ככה לתפוחי אדמה קצת שיקבלו לי צבע וטעם, כמובן שזה נותן טעם. הירקות התבשלו להם בתוך המיץ של העוף שפשוט ירד כלפי מטה, ואז הירקות מקבלים טעם טוב. זהו, זה חוזר קצת לאפייה, וזהו, העוף יהיה מוכן.